גם את הכדור. תבוא לימין. יש תוויות על ה... אף אחד לא יודע לאן היא תבוא. גדול. פחоже, что גדול. תיישר אותי, למה אתה מסובב אותי? אני רוצה שאתה תביא אותו לפה. מה הבעיה שלך? בשביל מה אתה עושה לי? לך איתו לצד, תפסיק להתבכיין. עכשיו תיכנס מתחת על המנועים, תשמע, נתפס שמאלה. משולב אחרי שיבה. לשלב או לא? נראה לי שלשלב, אבא. הלב טיפה. ניוטרל. רופי תתרחקי. לבוא? לא, עדיין עוד לא למעלה. רק למטה. תראה, רופי תתרחקי. הוא בא אליך. יכול להישאר בניוטרל, אני אוציא אותו. לא, אני לא רוצה שיתקדם, שיהיה בידיים, שלא תעבור לך. הנה אתה עכשיו, אתה רואה אותו? כן, אתה גדול. אבל נראה לי שאתה קצת כועסת. וואי, תפיסה מהגב, מכיר לסע האחרונה. בוא דפוק אותה עכשיו, עזוב אותי. מה אתה מפחד? תדפוק אותה, מה אתה איסבת שלי, מה זה? מה שיקרה יקרה, לא נורא, בוא. תן לי לראות את זה. כשאני אגיד לך לתקוע, תתקע. יואו, אבא, התפסה על הבשר. לא, אבא, היא עומדת לרוץ. לא! תרים. Вау! Yes! Nice! Хороший! Хорошо. Хорошо! Это побольше, чем טוב, היה предыдущий. יעל, תגיד שלא. Вау! Nice! Хорошая работа. בוא, תשחרר אותה רגע. לא, מה, אני לא כל זה, ידעתי תתפנות. קח הנה בורי, אבא. תראה, לכרס האחרונה, המשולשת הגדולה, שתי קרסים. Запах зацепилось. Это зрители
דם על הסירה, דם! דם, הנה על רבק, דם! שרים. לא גדולה כל כך. גדולה, גדולה, אמא שלה גדולה. גדליה. תסובב אותה כמו שצריך, מה אתה מצטלם לי כמו יורם? עושה להם מהצד השני, תסובב אותה עוד. נו יאללה, צלם. עושה לה תמונה שיראו אותה גדולה, עושה לה את הזנב כלפי אליי, הבנת? כן, כך. לא, בלי זה. איפה כך? היא נופלת לך, תחזיק את מה, אתה לא יכול להחזיק דג. בוא לפה טיפה לשמש או תעבור לצאת, יש לך הבדלים, אתה מבין? תוריד את הכובע, מכוער ממש הכובע.